יצא לעקיפה, כאילו אין לו אלוהים. מדע שלם ספיר. בוקר טוב, תאונה. בוקר טוב. בוקר טוב, אני רוצה לדווח על תאונה. טלפון בבקשה, תעלי לתקשורת. איזה עיר? זה בין שילה למעלה לבונה. על איזה כביש זה? כביש 60. הבנתי, בסדר גמור. תקפיץ את מוקד בנימין, יש שם שתי מכוניות. רגע, בין מה? שני רכבים? שני רכבים, כן, תאונה חזיתית. הבנתי, שני רכבים פרטיים חזיתית? נכון. מהירות גבוהה? כן. כולם שם בהכרה, מדברים, אין לי מושג, עוד לא יצאתי, מתחילים לראות מה המצב שלהם. הבנתי, תקשיב, אני שלחתי אמבולנס, תישאר איתי בבקשה על הקו, תגיד לי בדיוק מה קורה שם, מה אתה רואה? טוב. תישאר איתי על הקו, תגיד לי בדיוק אם אתה רואה, אם יכולים לצאת מהרכב, אם בהכרה, כמה פצועים יש שם. אני מניח שיש פה יותר, לא פחות מ6-7 פצועים. בוא, תישאר איתי על הקו.